יורם בן רחמני, אני המנכ"ל של שמש אדומה. יש לנו מתחם עם 2 אולמות אירועים, אחד לאירועים יותר אינטימיים בין 200 ל-400 איש, ואחד לאירועים יותר גדולים של 400 עד 1,000 איש באולם. בגדול, אחד היתרונות במיקום שבעצם זה גן של 12.5 דונם שיושב במערב ראשון במרכז הארץ, אזור מאוד נחשב, מאוד מתפתח. זה גם מאוד נגיש כי אנחנו על כביש איילון ועל כביש משה דיין. יש שפע של חניה סלולה. אנחנו נותנים את כל השירות של האולם עצמו, של התאורה, של ההגברה, של העיצוב, של הבר המשקאות. כמובן כל מה שקשור לקייטרינג ושל המזון זה מטבח שלנו, שאנחנו מייצרים פה את כל האוכל באותו יום. רמה מאוד גבוהה במחיר הסטנדרטי של המנה. כמובן את כל מה שקשור לשתייה החריפה, בר משקאות, אם זה תוצרת חוץ, תוצרת הארץ. מעבר לכך יש לנו די-ג'יי הבית וצלם הבית שאנחנו יכולים להמליץ ללקוח במחיר אטרקטיבי, לקבל שירות שאנחנו כבר יודעים שהוא ברמה. שמש אדומה בעצם מציעים היום את הרמה הכי גבוהה של אירועים מבחינת אירועים עסקיים או אירועים פרטיים, כולל את כל השירותים הנלווים, אם זה תאורה, הגברה, בר, מסכים, עיצוב, די-ג'יי וצלם, ומזון ברמה הכי גבוהה. נשמח לראות אתכם במשרדים לפגישת התרשמות ולעשות לכם את האירוע ברמה הכי גבוהה.